ולשני הורים שחשודים שיחד עם קרובי משפחתם הציתו אמש את הגן שבו לומד בנם הקטן ואת רכבה של הגננת בקריית מלאכי. זאת לאחר שהגננת דיווחה למשרד הרווחה שהיא חוששת שהילד סובל מאלימות בבית. הגננת אמרה שמאז הדיווח הם איימו עליה. היום סיפרה על הפחד שעבר עליה במהלך הימים האלה לאור העובדה שההורים עוד לא נעצרו. הכתבה של מתן חצרוני ותמיר סטיינמן. כך יעשה לגננת שעזה להתלונן לרשויות הרווחה על הורים שמקים את ילדיהם. זוג הורים חשודים שסגרו עם לאה כהן חשבון והציתו את גן הילדים שלה במושב חלץ ואת הרכב שלה מחוץ לביתה בקריית מלאכי. עדיין הכל מוקדם. אני מסערת, אני נחה בבית, מאוד נחה. יש לי משפחה ואנחנו מתעצבים יחדיו. זה מאוד קשה לי עכשיו. זה מוקדם הכל, ובהמשך אפשר לשאול אותי, יכול להיות שיודעת שוב. אני לא יודעת כלום, כלום. אני לא יודעת מה אני עושה עוד דקה. אני תלויה במשטרה, מהמשפחה שלי, במשרד החינוך, וכולם אני מקבלת שמחה. הגננת מבועלת. זו הפעם היחידה שיצאה היום מביתה כדי לראות מקרוב את סימני ההצתה של הרכב. הנה, כאן האור. זה קרה אמש. בסביבות השעה 11:30, הגן עלה בלהבות, באותו זמן הוצת גם הרכב של כהן. הורי הילדים הגיעו בבוקר למחזה קשה. תחושה קשה. אני לא יודע בדיוק מה קרה ולמה זה קרה, אבל אני יודע מה התוצאה הסופית. התוצאה הסופית זה של הילדים שלנו כרגע אין גן. פינת הבובות של הילדים, הספרים, הכיסאות, השולחנות, המזגן, המחשב, הכל נשרף כאן. על פי הערכות ייקח עוד כשבוע עד שיהיה אפשר לתקן את הגן, אז יוכלו הילדים לחזור לכאן. כל הגן מפויח, שרוף. מה אני אגיד לך? הגננת ידע מיד מי עומד מאחורי זה. לפני חודש וחצי דיווחה לרשויות הרווחה כי אחד הילדים בגן חבול, והיא חוששת כי בבית מכים אותו. הוריו של הילד וזוג הורים נוסף, קרובי משפחתם, החליטו לנקום. לטענתה אימה עליה בטלפון ובפייסבוק. מכוניתה נרגמה באבנים, הנה כאן, והגישה תלונה למשטרה שחקרה אותם וסגרה את התיק מחוסר ראיות. אז פנתה להסתדרות המורים. היא הרגישה נורא, ואומרת, מאיימים עליי, אני פוחדת. מה אתה מציע? היא מקבלת מסרים מהורים ביישוב שפוחדים לדבר, פוחדים להגיד את שמם אפילו, שאכן מצב שלה מבחינה הביטחון האישי שלה הוא בסכנה. אלימות חריגה שלא קיימת בשום דבר, קווים אדומים נחצו, פגיעה בגני ילדים. בבוקר פתחנו את הילדת הגן עם גן שנראה מאוד רע, מפויח, שרוף. מאז הבוקר המשטרה מחפשת אחר ההורים החשודים, אך בינתיים עוד לא נעצרו. מקבלת האירוע ועד דקות אלה ממש אנחנו עסוקים בפעילות אופרטיבית, גם חקירתית וגם מודיעינית, על מנת לאתר את החשודים לכאורה במעשה ולחקור אותם בעניין. ברווחה הצטרכו עכשיו להמשיך לבדוק אם ילדם של בני הזוג הזה אכן הוקה בבית. הוריו כך או כך הצטרכו לתת את הדין גם על הצתת הגן והרכב. אנחנו רוצים עכשיו...